קופידון. פוסידון, אפשר להזמין פיצה? איזה פיצה? פיצה משפחה. משפחתית או ענקית? משפחתית ענקית. או משפחתית או ענקית, זה שתי פיצות שונות. מה הגודל של המשפחתית? גודל עגול גדול. והשל הענקית גם עגול גדול? עגול גדול. המשפחתית עולה 55 שקלים, והענקית 70 שקלים. מה ההבדל ביניהם? 25? לא, 15. איך 15? 55 ו-70, מה ההבדל? 25. משפחתית או ענקית? משפחתית. מה לשים בה? שימי את התבלין הזה שיש בה אצבעות כזה, נו. מה זה תבלין אצבעות? תבלין פיצה? לא תבלין פיצה! אז מה? אצבעות של מה? אצבעות של בני אדם, של מה? אתה רוצה לשים ציפורניים על הפיצה? בדיוק, ציפורן. אני שוב אני אגיד לך שוב. ציפורן לא רגילה. אז איזה ציפורן אתה רוצה? ציפורן שהיא לא אוהבת להישאר במקום, שהיא נדחפת.